ערב טוב לכם, תודה רבה, ערב טוב. חג שמח. ערב טוב, חן חן. אוקיי. איזו ספונטניות. ערב טוב, השבוע נולד קומיקאי חדש בארץ, קוראים לו אלי תורג'מן, הוא התברואן הראשי של העיירה נתיבות. אלי תורג'מן היה נוהג לשעשע את העובדים האתיופים של המועצה בקריאות, כושים חמורים, יאללה לעבודה. אבל הם לא צחקו, אין להם חוש הומור לאתיופים האלה, לא מבינים הומור שחור. סגן ראש המועצה אמר שאלי תורג'מן הוא טיפוס שרגיל להתבדח, והאתיופים פשוט לא הבינו את חוש ההומור הצברי שלו. איזה כיף שאנחנו צברים, אפשר לצחוק על אתיופים, רוסים, מרוקאים. אפרופו הומור, הנורבגים המציאו ערכת חיוך שמאלצת אותם לחייך. אתם יודעים, יש, הנורבגים לא מצליחים ללמוד לחייך, קר שם, מדכא, והם רוב הזמן במצב כזה. ככה זה נורבגי אחרי שסיפרו לו בדיחה. ככה זה נורבגי אחרי בדיחה צברית טיפוסית. בקיצור, הם מדוכאים, והולכת להיות שם אולימפיאדת חורף, והממשלה כאילו אמרה שילמדו לחייך, אז המציאו ערכת חיוך. אחרי זה אמרו שזה, זאת הערכה. רק שנייה. תראו, זה פטנטים, אני משקיע פה. היה! זאת הערכה. אוקיי. עכשיו אני נורווגי, כן? שלום, גוט יורגן, שפאצ'ה, מעניינים. היי, מעניינים, הלוואי שתלכו כולכם הביתה. הם עוברים לתיירים, כאילו, חסידי, אני שונא אתכם. זה הנורווגים, כאילו, מדברים. אוקיי, אני מוריד את זה. למה שלא יאהבו את הערכות האלה לארץ, יחלקו אותם לאתיופים, שיצחקו מהבדיחות הצבריות שלנו. אוקיי, בואו נרד מזה. אוקיי, חידה קלה כזאת, חידונת. מי זה? נו? אף אחד לא יודע? ריבי נתן. מי זה? האברך הזה שזכה ב9 מיליון שקל, בדיוק. בשורות טובות, ספר התורה הגיע לקבר יוסף, רציתי להגיד קבר רחל, קבר יוסף, היה בעיתון תמונה של גנדי, רוקד עם הספר. תאמינו לי, יוסף היה ידוע כחולם גדול, אבל הוא לא חלם בחלומות הכי גרועים שלו, שיבוא יו והמגפיים של גנדי ירקדו על הקבר שלו. אוקיי. המשפט של דרעי שוב נדחה, כנראה מחכים שכל העם ימות, ותהיה בעיה של זיהוי. זה דרעי, זה לא דרעי, זה כן דרעי. והרי שאלה, עמי פופר שרצח 6 ערבים, ביקש שיביאו לתא שלו עוף מספר 2, ספגטי מספר 7, איזה מספר ביצים יש לעמי פופר? והרי עוד שאלה, לנשיא קלינטון היו 2 שומרי ראש, 7 מאהבות, מהן 2 מורות, בכמה מקצועות קיבלה צ'לסי טוב מאוד מאוד, מאוד, עוד, עוד, עוד. תודה. ומה יש לנו? כן, כן, אני רואה את ידך, יפה. מסתבר, לא, ממש לא סומכים עליי, יש פה שלב שמראים לי את המילה עם האצבע, יש כזה... אוקיי, אני רואה. מסתבר שיש מעט מאוד נשים בארצות הברית שלא שכבו עם ביל קלינטון בזמן ריצת הבוקר שלו. אני לא מבין מה רוצים בכלל מקלינטון, נשיא שעושה ביקורי בית. מה יש יותר מזה? אז הוא אוהב גרביונים שחורים, so what? יש בדיחה על קלינטון, אגב, היא לא ישירות על קלינטון, היא על... אבל אפשר ליישם אותה לקלינטון. יום אחד קלינטון בא הביתה, התברר שלהילרי יש יום הולדת. הוא אומר לה, דארלינג, מה תרצי היום ליום הולדת? היא אומרת, אני רוצה ארוחה צרפתית בבית עם שבלולים. אמר לה, 100%, no problem, רץ לסופרמרקט, קונה שבלולים, מגיע לקופה, רואה את אחת המורות של צ'לסי, יפהפייה, מהממת, הולך איתה אליה הביתה, ומתחילים לקיים, מקיימים, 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 חלפים שעתיים, מקיימים, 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 עם ההוגה, בלי ההוגה, מקיימים. פתאום הוא נזכר שהוא הבטיח משהו, ביל נורא נבהל, הוא אומר, מה אני אגיד לה עכשיו? רץ הביתה, שם את השבלולים על הרצפה, על יד הדלת, צלצל בדלת, הילרי פתחה, ואז קלינטון אומר לשבלולים, נו, עוד צעד אחד קטן, נו, נו, הילרי, נו. גו! גו!
מספרים על ביבי נתניהו, שביום ההולדת של שרה היא ביקשה ארוחה צרפתית. אז הוא אמר לה, מה, רק צבים, טוב? זה וריאציה, ארוחה, היא, מורה, זה, הלכו לסופר, לא חשוב. תוכנית משותפת למשרד החינוך ולצה"ל, מי שנכשל בבגרות, זה באמת אגב, ישרו לי את זה, תודה. מי שנכשל בבגרות ימשיך ללמוד בכיתה י"ג וישרת חודשיים פחות בצה"ל. אם הוא נגיד נכשל עוד פעם, הוא ילמד בכיתה י"ד וישרת חצי שנה פחות בצה"ל. אני לפי החשבון הזה צריך להיות בכיתה כ"ד ומגיע לי 4 שנים מצה"ל. מגיע לי. מורה לספרות מהמבורג. המבורג. אמרה לכמה תלמידות שלה שיבואו אליה הביתה והיא רוצה לשפר להם את הציון והם באו אליה הביתה והיא פשוט פיתתה אותן, חד וחלק. זאת אומרת, לא חד וחלק, עגול ו... לא, זה לא יפה, אבל... כתבה יפה. לא, לא, זה באמת... ואני שואל, למה זה לא קורה לי? בקיצור! לא קרה לי, זאת אומרת שהייתי ילד, אני הייתי משווע לשיפור בציונים. אני לא ידעתי כלום, מה הייתי צריך לעשות? לחיות בהמבורג? להיות חלשה בספרות? מה? ובלונדון, ילד בן 10 התעסק שנתיים עם שכנתו בת 22 עד שההורים שלו תפסו את זה והפסיקו את זה. למה התערבו? למה הפסיקו? מה רע לילד תחת כנפי השכנה? הומור יהודי! שכינה, שכנה! כמה צירופים היהדות מספקת. מה אמרנו? קריסמס. אם הייתי פוגש שכנה כזאת, הייתי אומר לה, אז זהו, כאן השורה התחתונה. אם הייתי פוגש שכנה כזאת, הייתי אומר לה, יקירתי, אל תתני לעינייך להטעות אותך, אני לא בן אדם בן 40, אני 4 ילדים בני 10.